ברוכות הבאות לתוכנית הבוקר שלנו בסלון עם חני ונעמה. וואו, והיום אנחנו יכולות לדבר איתכם על נושא כל כך מעניין, מי לא מרגישה שהיא כל הזמן לא מספיק מושלמת, אוי ואבוי, לא מספיק טובה, לא מספיק עומדת בסטנדרטים של עצמה, של הסביבה. מכירה את הפרפקציוניסטיות? מכירה מקרוב, והיום אנחנו נדבר איתכן על אומנות השחרור. איך אנחנו משחררות את הרצון והצורך להיות מושלמות. כי הרי למה? תכל'ס זה לא מקדם אותנו להיות מושלמות, כי אין דבר כזה מושלם. ותאמינו לנו, אנחנו עובדות על זה יום, כמו שזה חלק מכן, זה גם חלק מאיתנו. ואיזה כיף בתכלס, רגע נגלה לכם ספוילר מה קורה כשעובדים על זה, שזה ממש כיף. לא לרצות להיות מושלמת, אלא לרצות להיות שלמה. לגמרי, הרצון, זה בדיוק ההבדל, זה לא משחק מילים. נכון. לעבור מהרצון להיות מושלמת, להיות עם בית מושלם, ילדים מושלמים, הכל מושלם, ללהיות שלמה. זה לגמרי הבדל שהוא דק מבחינת משחק מילים. את יודעת שאני אגיד על זה רגע משהו? שכשאת מרגישה שלמה, כאילו בא לי כזה קפץ לי עכשיו, כשאת באמת שלמה, את איפשהו מרגישה קצת מושלמת. לגמרי. כאילו החיים שלך מרגישים לך טובים, נכונים וקצת מושלמים לפי התפיסה שלי. בדיוק. לפי איך שנראה לי, לפי איך שאני מרגישה. לא מושלם. אבל קודם כל נדבר על העניין הזה שפרפקציוניזם זה לא רע. נכון. אוקיי? נכון. זה אפילו טוב. מישהו פרפקציוניסט, זה אומר שיש לו סטנדרטים גבוהים של מצוינות, של מקצוענות. זה מאוד טוב להיות פרפקציוניסט. להיות כזה שבאמת שואף. אבל אנחנו צריכים פשוט לדעת איך אנחנו משתמשים בפרפקציוניזם הזה, ואתם יודעים מה? גם איפה בתוך התהליך, כי בכל דבר שנעשה יש כאילו התחלה, אמצע, סוף. נכון. אז באמת הפרפקציוניזם הוא טוב. עד מה קורה? שהוא שולט בנו. ואנחנו נעצרות, והוא תוקע אותנו, ולא מתקדמים, ולא לוקחים הלאה את מה שיש לנו לתת לעולם. וזה יכול להיות בכל דבר, זה לא רק בעסק, וזה לא רק בעבודה. פשוטות. אוקיי. לתת לכם עכשיו על השימוש, רק חני תיתן לנו איזו הגדרה כזו יותר פורמלית, אבל בא לי לתת שתי דוגמאות פשוטות, חני. אוקיי. אחד, בוא ניקח את זה נגיד חתונה. כשאני מארגנת חתונה, אז אני רוצה להיות פרפקציוניסטית, אני רוצה לקחת את הסטנדרטים שמתאימים לי ולארגן את החתונה של עצמי, כן? זאת אומרת להבין כמה אורחים יהיו, איזה מנות יהיו, זאת אומרת לארגן הכל, איך אני אראה, מה אני אלבש, אבל מה אני רוצה להגיד? שבארגון את כאילו במושלמות, אני עושה את המושלמות, בוחרת את הספקים הכי טובים, בודקת הכי טוב, עושה הכי טוב שאני יכולה. מתי אני רוצה לשחרר את הפרפקציוניזם? ברגע האמת. ברגע האמת, אני רוצה להגיע לאירוע, ושם להבין שאם עד עכשיו הייתי בסטנדרט הגבוה, בזמן האירוע אני משחררת. למה? כי אני רוצה לזרום, כי אני רוצה שדברים יקרו. וגם כי התוצאות הן לא בידיי, אבל עד עכשיו השתמשתי בפרפקציוניזם, מעכשיו אני משחררת את זה. זה מזכיר לי כשתכננו את האירוע של שלומי, של הבר מצווה שלו. עשינו הכל כמו שצריך. הלכנו באמת על טובי הספקים, וארגנו את האולם, והכל וזה, והכנו קליפ. והקליפ, באמת, זה אחד מהדברים שהם בוורידים שלי. עשינו שיר והקלטנו וערכנו אותו והכל. ערב לפני הבר מצווה, וגם הלכנו לאולם כדי לבדוק את הקליפ שהוא עובד במסכים של האולם. זה פרפקציוניזם אגב, זה פרפקציוניזם, זה מקצוענות, זה בדם שלנו, יש לו סטנדרט בדיוק. זה חלק מההפקה שתכננתי. הולכים יום לפני לאולם, בודקים שהכל עולה, וזהו מצוין. פתאום נזכרתי שמשהו בקליפ, אחרי שבדקנו אותו באולם, כן? שמשהו בקליפ לא סגור מבחינתי. יש לי שינוי. אוקיי, לילה לפני האירוע, ב-12 בלילה, אני מבקשת מאחותי, שהיא ערכה לנו את הקליפ, תסדרי את הקליפ בבקשה, בשנייה הזאת והזאת, זה לא לפי המוזיקה בדיוק כמו שרציתי. אוקיי, היא סדרה. ולא בדקנו אחרי זה באולם, כי אמרנו מה ההבדל.
בטעות היא סגרה את זה על פורמט אחר. הגענו לאולם, והיא להקרין את הקליפ. זה היה קליפ כחלק משיר כניסה של כל המשפחה. וואו. האורחים עומדים. אנחנו נכנסים. התחיל הקליפ, התחיל השיר, נכנסים לאולם, ואז מה קורה? בשיא של השיר. זה לא עובד? בשיא, זה התחיל, זה עבד. אוקיי. בשיא של השיר. את לא פחת אותי חיים. כשמתחילות הברכות של הילדים, והילדים גם רוצים טק, נגמר הקליפ. נתקע הקליפ. ואני, חשכו עיניי, לא מבינה מה לעשות. אבל באותו רגע, איך השתמשת באמנות השיר? וואו, באמת שאז עוד לא הייתי בתוך כל המיינדסט הזה, וכל העולם הזה, אבל אמונה וביטחון זה משהו שהוא חזק אצלי, וגם אצל בעלי. באותו רגע, חייכנו, בעלי הרים את הידיים לשמיים, ואמר, תודה רבה לכולם, איזה יופי של כניסה הייתה לשלומי. איזה צורמורת עשית עכשיו. התחיל האירוע. אבל אני רוצה להגיד לכם, שעד לפני שנה לא הייתי מסוגלת להסתכל על הקטע הזה, שהיה כל כך קשה באותו רגע, וזה לימד אותי. שיעור מאוד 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 חשוב לחיים. למדי אותנו. שיעור מאוד חשוב, שבאמת, עד לרגע האמת, תעשו כל מה שביכולת שלכם, כדי שהכל יצא מדויק ומקצועי. אבל, ברגע האמת, שחררו. זה נשמע על פניו פשוט שחררו, אבל זה לא. זאת אומרת, זה נשמע על פניו מורכב. מה יקרה? מה היה קורה אם זה לא היה, אם זה היה נשאר, אם הקליפ היה נשאר, בדקה הזאת, שלא הסתדרה בדיוק עם המוזיקה. משהו היה קורה? מישהו היה מת מזה? לא. אבל גם מישהו לא מת מזה שהקליפ נתקע באמצע. הכל בסדר. ופה מה שעשית זה בעצם לקחת את הרגע הזה ולהבין שמה. איך השתמשת כאן באמנות שחרור? תספרי לנו כדי שנבין. אז בוא נגיד, האמנות שחרור הייתה אחרי התקרית שקרתה. אבל היום אני למדתי מזה שרגע לפני לא עושים שינויים. רגע לפני לא מדייקים, לא מתקנים, עושים כל מה שצריך לרגע האמת. ברגע האמת, זהו נגמר. שלום, שחררנו ולמדנו את זה אחרי זה לבת מצווה של נועה שעשינו, ולעוד אירועים שעשינו ולעוד הפקות שאני עשיתי באופן אישי, ובאמת זה העניין של פרפקציוניזם. אני חושבת ולשחרר. שהפרפקציוניזם, אז אמרנו באמת שהוא טוב, הוא סטנדרט טוב. נכון. כן? ואני חושבת שגם הפרפקציוניזם, ביכולת לשחרר אותו לפעמים, זה שנייה להסתכל רגע על מה המצב הנתון שקיים לי כרגע. ולמה אני אומרת את זה? כי כאילו עולה לי דוגמה מהבוקר, כן? שהתארגנתי ככה עכשיו לצילומים שלנו. אני 3 שבועות אחרי לידה, אני לא ישנה בלילה, זה לא סוד, יש לי תינוק, לא ישנים בלילה. אני אתקרב כדי שתראו, יש לי שקיות ממש מתחת לעיניים. עכשיו זה מצב נתון, שמתי מייקאפ, התאפרתי, שמתי קונסילר שיוריד טיפה את הזה. הוא הוריד עד מצב מסוים, אז מה אני אעשה? לא אצלם היום פרק כי אני מרגישה טיפה יותר לא, אין סיכוי שאני אתן לזה לשלוט בי. אז אני אומרת, אוקיי, זה המצב, הוצאתי ממנו את המיטב, השתמשתי בפרפקציוניזם במה שאני יכולה, לקחתי בגדים שנוח לי, עשיתי הכל, שמתי תחשות, עשיתי הכל כדי שיהיה לי את הפרפקציוניזם שאני יכולה גם להשתמש בו בהתאם למצב, כי אם אני אתקע עכשיו על זה שיש לי שקיות בעיניים, אני לא אצלם היום פרק. ואז מה יקרה? ואז תתחפרי במיטה, ותישארי ככה בתוך כל הכביסה, וזה לא מקדם, זה לא מקדם. האמנות השחרור זה בעצם ליהנות מהרגע, גם אם זה לא נראה לנו מושלם, וגם אם העולם לא חושב שזה מושלם, לשחרר, ליהנות מהרגע, להבין שכמו שזה עכשיו, זה הכי טוב. זה הכי טוב שלי. זה מה שבאמת חשוב, כי את יודעת, אמרת משהו יפה, גם אם העולם לא יחשוב, אבל בתכלס, אנחנו כל כך עסוקים במה העולם יחשוב, הוא לא באמת חושב. כאילו בואי שנייה נשים את הדברים על השולחן. האנשים לא כל היום מתעסקים בי. לא כל היום מתעסקים בך, ולא כל היום מתעסקים בך. אנשים לא מתעסקים בי בכלל ולא בך. נכון, הם מתעסקים בעצמם. כל אחד, את יודעת,
זה קטע, כי זה כאילו גם גורם לנו לפרפקציוניזם, למה אנחנו רוצים להיות גם כאלה מושלמים? כי מה יגידו? שזה מטורף בפני עצמו, מה יגידו? אבל תכלס, אף אחד לא יגיד. אנחנו חושבים שאנשים מתעסקים בנו, וגם אם מישהו יגיד, לא נורא, שיגיד, זה שלו, זה לא שלי. כל המרוקאיות יוצאות פה עכשיו, רק שתדעו, זה שלו, שיגיד. את יודעת, זה מזכיר לי שהלכנו לטייל בשוק מחנה יהודה עם נועה. נועה שלי בדיוק קנתה נעליים חדשות של אדידס בצבע קרם. ושוק מחנה יהודה, מלוכלך ובלגן והכל, והיא באה עם הנעליים החדשות שלה. ואז היא אמרה לי, אמא, מה אני אעשה? הנעליים התלכלכו לי, מה אני אעשה? אמרתי, יש לך שתי אופציות. רוצה לשמוע את האופציות שלי? אחד, או ללכת עם הנעליים ככה, ואז הם יתלכלכו לך, ואין מה לעשות, זה מה יש. או לקחת שקיות. אתה תקני שקיות, תראו איזה גאונות, לשים שקיות על הנעליים, גאון, אוקיי? ואז נועה, אמרה, בטח מה יגידו? מה פה? אם את נורמלית. לקחה אדידס החדשות, שהלכה, חיפשה אותם ב10 חנויות, בצבע קרם, עם שקיות היא תהרוג אותי שהיא תשמע שאני מדברת על הפרק הזה. עליה. ללכת עם שקיות בשוק מחנה יהודה? מה אנשים יגידו? אמרתי לה, יש לך שתי אופציות, תבחרי. ותצאי מנקודת הנחה, שקודם כל יגידו, מה זה אומר עלייך? זה אומר עלייך משהו, זה קורה, זה יגרום לך לאיזשהו משהו, אם יגידו עלייך, שאת עם שקיות בנעליים? יגידו, וזה לא ישפיע עלייך. ודבר שני, את לא מעניינת אף אחת. אין, אני מתה על המשפט. את לא מעניינת אף אחד. מפתח בהרצאה שלי, את לא מעניינת אף אחד. באותה שנייה, נועה קלטה את הרעיון, ואז היא לקחה שקיות מאחד המוכרים, שמה על הנעליים שלה, קשרה, ופשוט הלכה עם הנעליים. והרוויחה. את מה? ואז אנשים באמת הסתכלו. והיא אמרת לי, אמא, איזה פדיחות, אמא. אמרתי, אוקיי, ומה זה אומר עלייך? זה אומר, שתי אופציות. נעליים שהתלכלכו לך והלכו על נעליים חדשות, או שיגידו עלייך שאת עם שקיות על נעליים. זה אומר משהו? זה גורם לך למשהו? משפיע על הבן אדם זה משפיע עלייך? ובעודי אומרת לה, נועה, את לא מעניינת אף אחד. מישהי עמדה ככה, נעמדה לידי ואמרה לי, מה זאת אומרת, אני לא מעניינת אף אחד? אז הסברתי לה, שברגע שאת עושה מה שאת חושבת שנכון, ומה שטוב לך, את לא מעניינת אף אחד. כאילו, גם אם ידברו עלייך, זה לא מעניין, זה לא משפיע עלייך. ואני אומרת לי, וואלה, אמרת פה משהו חכם. כאילו, אנשים לא קולטים את זה. ועכשיו הגענו לשתי פרקטיקות. קבלו. פרקטיקה ראשונה, שאת אומרת לעצמך, מספיק, זה מצוין. אם זה מספיק טוב עבורך. עבורי, לא עבור הסביבה. אם זה מספיק טוב עבורי, וזה לא גרוע, וזה לא, כן, מספיק טוב עובר, קדימה. מצוין. זה מצוין. שוב, זה עובר ביחס לתנאים שמתקיימים במציאות של חיי, כן? בדיוק, זה לא שאני עכשיו אנחנו לא מזלזלת או אומרת, יאללה, זה מספיק טוב, אני עושה. לא, אנחנו עדיין נשארות מקצועיות, עדיין מומחיות, עדיין עושות את זה בצורה טובה, אבל זה מספיק טוב, זה מצוין. זה יכול להיות יותר טוב, אבל יש משהו שעכשיו לא מסתדר לי, אוקיי? אבל אני מוציאה את זה לאור. אני משחררת את זה. תמיד אגב יכול להיות יותר טוב, תמיד. תמיד, אבל בעצם זה שאנחנו נשחרר את זה, זה יביא את זה למצב הרבה יותר טוב. אז לשאול את עצמי, האם זה מספיק טוב? אוקיי, אז זה מצוין. זה מצוין, ואני מתקדמת. והדבר השני, לתרגל שחרור. שחרור מפרפקציוניזם, ממש לעשות את זה, לקחת משימה, שאני כבר דוחה הרבה זמן, ופשוט לצאת איתה לדרך, לעשות אותה הכי טוב שאני יכולה עכשיו ולשחרר אותה. אני חושבת שזו פרקטיקה ממש חשובה. סתכלת ככה? מה אני אתן לכם פה? יש פה מלא משימות בבית הזה. משימה, אתם יודעים, תראי, אני חושבת
דוגמה הכי טובה שאנחנו יכולות לתת להם זה הסלון הזה. בנות, אהובות ויקרות, אנחנו מצלמות פה, מי שיראה את זה מהצד, באפס תנאים, אבל במצוינות, כי אנחנו מספיק טובות כרגע, וזה המצוין. וזה מצוין, אז יוצא גם החוצה מצוין, זה בדיוק העניין, זה גם מה אנחנו מכילות עצמנו, לאיך הדברים נראים או נשמעים, או מה צריך להיות, כי השאר עושים את זה אחרת. לא, יש פה משהו נדיר בעיניי, הוא יוצא מספיק טוב. יש פה תוכן טוב, יש פה אנרגיות טובות, יש פה וייב טוב, זה מספיק טוב. כל שאר התנאים יגיעו. אז יאללה, שחררו, תעשו, וצאו לדרך. ותראו כמה חשוב, זה קצת תעופה עצמית, לא יקרה כלום, כן? לעוף. לעוף בעד עצמנו, מה שנקרא. לעוף. אני אומרת את זה? זה פרק יפה. לעוף עם עצמי. מדהים. לעוף עם כל מה שיש לי. יפה. ביי! נתראה בפרק הבא.